שלום לכולם, נמצאת איתכם כאן שושי ליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. למי את לא יוצאת מהראש? בואי ונבדוק. למי את לא יוצאת מהראש? למי את לא יוצאת מהראש? מי זה? זה איזשהו גבר שעדיין לא סגרת איתו מעגל, שהכל נשאר פתוח. גבר שעבורו היית ברכה, הצלחה, אוקיי? מדובר כאן ממש בקשר שאת היית מהווה ברכה לגבר הזה. גבר שמאוד מאוד חשוב לו תחום הכלכלי שלו. ובקשר הזה בעצם היה הבדל בין הרצוי למצוי. את לא באמת קיבלת את מה שאת היית מעניקה. לא היה איזון בקשר בין הנתינה לקבלה. היית משקיעה, הרי ראינו שאת ממש היית ברכה עבור הבן אדם הזה. היית נותנת מעצמך. וכל מה שהיית מקבלת ממנו, את עדיין לא היית מסופקת. אז מי זה הבן אדם הזה שאת לא יוצאת לו מהראש? כן, גם את מראים אותך שאת אישה קרייריסטית, שאת חכמה, אישה מאוד חרוצה, שיודעת להרוויח כסף, בן אדם אופטימי. יפה, מיוחדת. בעצם הקשר הזה עם הבן אדם, אתם התנתקתם, אתם נמצאים כרגע בנתק. הגבר הזה שאנחנו בודקים עליו עכשיו בתקשור, הקשר נהרס, התפרק, התפזרתם כל אחד, אתם לא ביחד, אתם נמצאים בנתק מוחלט כבר כמה חודשים. יכול להיות מאוד שאתם גם כבר שנה, אפילו שנה וחצי, שנתיים לא בקשר. הבן אדם הזה כרגע נמצא במעין התגוננות. הוא כל הזמן מחפש תירוצים למה הוא צדק. למה מה שקרה ככה היה צריך לראות, להיות. את צריכה לזכור שאת אישה יפיפיה, מיוחדת. אישה שמאוד מאוד מאוד חזקה, שמתאימה לנישואים, להביא ילדים. אישה שאפשר לסמוך עליה. את ממש מלכה אמיתית. את צריכה לעוף על עצמך, וגם אם כרגע את מרגישה שהמעגל הזה עם הבחור הזה לא נסגר, צריכה לזכור מה את שווה, ואת שווה, את שווה המון. תסתכלי, איזו אישה את. אישה שיודעת לעבוד, להתפרנס, להביא כסף, חכמה, חרוצה, רכה, היא יודעת להחליט כל מיני מצבים, יודעת להביא כסף לבית. לא חסר לך כלום, תראה כמה דברים טובים יש לך. צריכה לעוף על עצמך, לאהוב את עצמך. אבל עדיין אני מקבלת גם בתקשור שמשהו לא רגוע לך בלב, כי את בן אדם שאת אוהבת סדר, חשוב לך לסגור
משהו בחיים שלך ולהתחיל משהו בחיים. את לא יכולה להתחיל משהו בחיים כשאת לא סגרת. אז למי את לא יוצאת? לגבר הזה שאת בנתק, ראינו מה הוא חושב שם, מה קורה שם בראש שלו. בואי נבדוק. קודם כל, הגבר הזה הוא מבין טוב מאוד שהוא פשוט הרס, הוא נכשל איתך בקשר, הייתה תקשורת מאוד מאוד טובה, והוא לא משחרר, את רואה, הוא חז, הוא מחזיק אותך, הוא עדיין לא לגמרי השתחרר, את רואה, הוא מחזיק אותך, והוא פשוט יותר מדי היה בטוח בעצמו, הוא היה מתקדם בצורה מאוד מהירה לכיוון שמשתלם לו, ולא לכיוון שמשרת אותך או תורם לך. והוא פשוט לא הסתכל לאן הוא הולך, אוקיי? הוא יחזיק אותך, היה בטוח בעצמו יותר מדי, שאת לא תברכי ולא הסתכל, וזה לא טוב. שבן אדם הוא פועל בתוך אוטומט ובטוח בעצמו יותר מדי, זה מביא רק כישלון ואכזבה. כל מה שקורה זה לפי קלף הצדק, אוקיי? לפי קלף הצדק, עדיין הוא אוחז בך, הוא מחזיק אותך, הוא לא לגמרי ישתחרר ממך. זה גם בן אדם, מדובר פה בגבר שמבין עניין, בן אדם שאוהב, את יודעת, הוא כזה שפועל הרבה, משיג מטרות שלו, ואנשים מקשיבים לו, בן אדם מאוד מאוד חכם, יש בו חוכמת בינה, גם אם הוא צעיר בגילו, אבל הוא חושב כמו בן אדם מבוגר. יש לו חוכמה, יש לו שכל. הוא מאוד מאוד דומיננטי, ויודע להשפיע גם על אנשים אחרים בתקשורת, בשיחה, במעשים. כן, לא היה כאן איזון בקשר, כמו שכבר ראינו. את היית נותנת יותר מעצמך, הוא היה רק מקבל, הוא פחות נתן, פחות השקיע. לא היה איזון בנתינה ביניכם. דווקא הוא נזכר בזה. מה שקרה שהכל התנפץ בפנים. כל האשליות שהיו לך, הכל התנפץ. הוא גם בן אדם שאוהב לפנטז. יש לו דמיונות, לפנטז על דברים. הוא גם יכול להיות הבטיח לך מתוך המקום של כל מיני, את יודעת, דמיונות שלו, שהוא הוציא את זה החוצה. מהלב שלו, מהראש שלו, החוצה. ובשבילך זאת הייתה אכזבה, כי התנפצו לך חלומות. אבל הגבר הזה ירצה לחדש איתך את הקשר, אוקיי? למה? כי את לא יוצאת לו מהראש. הוא לא לגמרי השלים עם הפרידה. אתם לא סגרתם מעגל. הכל נשאר פתוח. הוא כן חושב לחדש איתך את הקשר. כרגע הבן אדם הזה הוא נקלע לסיטואציה לא קלה, והוא צריך להיחלץ ממנה, הוא צריך עזרה. מאוד יכול להיות, הוא כרגע נמצא באיזושהי מצוקה, זה משבר, והוא צריך פסיכולוג, הוא צריך אפילו תרופות הרגעה, ולא פשוט לו, לא פשוט לו בכלל. גם נאמר לי שזה בן אדם גם שהוא מכור למשהו, הוא יכול להיות, הוא גם משחק בכסף, כמו פוקר, קזינו, משהו שקשור לאיזושהי התמכרות בחיים שלו. וכן, יש לו דווקא הצלחות מהדבר הזה שהוא עושה, כי הוא מצליח, הוא הולך קדימה והוא מצליח בזה. הוא כן מתפרנס בטוב. אבל כרגע הוא נמצא בתקיעות, שום דבר לא זז, נעצר, הוא מבין בעצם שהכל נעצר בחיים שלו, כולל העבודה הזאת שהיה מתקדם בה, בגלל שהוא נמצא במשבר הזה, נמצא במשבר שהוא צריך עזרה כרגע, והוא מבין שהפנטזיות האלה שלו הם גם הלכו לשווא. זאת אומרת, סתם ככה, הוא היה מפנטז, מדמיין, חושב שהוא שלט עלייך, אוקיי?
וגם שבעצם הכל נשאר פתוח איתך, הוא לא יכול להמשיך ככה. הנתק הזה בעצם ביניכם גרם לו כמו פיצוץ כזה באשליות, לדמיונות שלו. הוא מבין שהוא התנהג איתך בצורה שהיא מנהלת אותך, שלט עלייך, והכל נשאר פתוח. זאת אומרת, הדברים לא נסגרו בצורה טובה, והיום הוא כן רוצה לחדש איתך את הקשר. אז זאת הייתה הפריסה להיום. למי את לא יוצאת מהראש? את לא יוצאת מהראש לגבר הזה שאת נמצאת איתו בנתק. שנתבשר בבשורות טובות. ביי.